היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות היוש, אני טל. אז היום אתם שוב איתי במטבח, וכמו שאתם שומעות, יש פה פרגית שככה מתבשלת לה יופי יופי, ואני רוצה ככה להראות לכם איך אני עושה פרגית שהיא לא משמינה וטעימה, אם אתם ככה שומרות על הגזרה, קצת חרוז. זהו, אז אם בא לכם לראות איך אני עושה את הפרגיות שלי, אז פתיח ומתחילים. טוב, אז מה שעשיתי, פשוט חיממתי מחבת פסים או פלנצ'ה במקרה שלי, לא שמתי כלום, לא מלח, לא פלפל על הפרגיות, לא שמן זית, לא על הפרגיות ולא על המחבת, כי אני רוצה שבשלב הראשון הפרגית ככה תצרב יפה, ואחרי זה אנחנו נתחיל לעשות את הטעמים האמיתיים עם התבלינים ועם הכל. טוב, אז בזמן שהפרגיות ככה מתבשלות להם, אני חותכת לי בצלים, אני לוקחת בצל לבן ובצל סגול, וחותכת אותם גם. דרך אגב, אם אתם רוצות שיטה איך לקלף בצל צ'יק צ'אק, אני פשוט חותכת קצה אחד, את הקצה השני, ואני משאירה את הסכין על הקרש, ופשוט מושכת את הבצל למעלה, ואז בעצם יש לי את ההתחלה של הקילוף שלו. מקווה שהסברתי את זה כמו שצריך. שמה את הבצלים בצד, ואני חותכת גם פטריות. טוב, אז כבר הפכתי חלק מהפרגיות, כשאני רואה את הפסים, אז אני כבר יודעת שהפרגית מוכנה. הסיבה שאני לא שמה שמן זה בגלל שפרגיות הרבה יותר שומניות מחזה עוף, זאת אומרת יש בהם שומן, אז באמת אין צורך, כמו שאתם יכולים לראות, שום דבר לא נדבק. כמובן צריך מחבת פסים נונסטיק או פלנצ'ה נונסטיק, אחרת זה פשוט לא ילך. נראה לי שגם את אלה אפשר להפוך. עכשיו, לא צריך שהפרגיות יהיו מוכנות לגמרי. אפשר ככה חצי בישול, בוא נגיד ככה, כי הן הולכות לעבור עוד סשן של בישול. אז אני מוציאה אותם לצלחת הזו ונשים את זה פה. את שתי החתיכות האלה אני אשאיר כי הם עלו קצת יותר מאוחר על הפלנצ'ה. אבל מה שאני עושה בינתיים, אני לוקחת את כל הבצל שחתכתי ושמה על הפלנצ'ה. בינתיים אני הולכת להכין מרינדה. במרינדה אני שמה שמן זית, משהו כמו קאפ. היום נעשה מדידות. קאפ, קאפ וחצי בערך. קאפ של סויה. ושתי קפות של רוטב טריאקי. אני מוסיפה לזה כפית של שום קטוש, עדיף שום טרי, זה גם פחות קלוריות וגם יותר טעים ובריא, אבל פשוט עצלנית. אני מגרדת פנימה קצת ג'ינג'ר ומוסיפה קצת פפריקה, פלפל, כורכום וכמון. נערבב את הכל, וזה מה שייתן לנו צבע יפה וכמובן טעם מאוד מאוד טוב לפרגיות. עכשיו, אחרי שהורדתי את הפרגיות, אני בעצם צורבת את הבצל על הפלנצ'ה
עד שהוא מקבל ככה צבע יפה, ואחרי זה נוסיף את הפטריות. אבל בואו ניתן לזה עוד קצת כדי שיהיה ככה כמו שצריך. טוב, אז אחרי שהבצל די ישחים לי, משהו כמו 10 דקות בערך, אני הולכת להוסיף את הפטריות. וגם אותם אני משחימה ביחד עם הבצל ומערבבת. גם עד שהפטריות קצת יותר שחומות וטיפה יותר קטנות, ככה שאני יודע שהן אל דנטה כזה. ומה שאני עושה עכשיו, אני פשוט לוקחת את הפרגיות ומחזירה אותם בחזרה למחבת, על הבצל, על הפטריות, ככה בפרי סטייל, ושופכת את המרינדה שעשיתי. אני הופכת מדי פעם את הפרגיות שיקבלו טעם לשני הצדדים. ואחרי זה אני לוקחת איזשהו מכסה של סיר ומניחה מעל. זה לא חייב להיות אטום, העיקר שהפרגיות קצת יותר יתבשלו. וזה טוב שזה לא אטום, כי הרוטב יצטמצם ואז יהיה ממש טעים. וזהו, הפרגיות שלנו מוכנות ביחד עם פטריות ובצל. אפשר לאכול את זה לצד בורגול, קינוע, סלט ירקות, ירקות אנטיפסטי, מה שאתם אוהבות ומה שבא לכם. זהו, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה. תרשמו לי גם איזה עוד מתכונים מעניין אתכם שאני אעשה לכם, מה בא לכם לראות ממני. זהו, תודה רבה שצפיתם בי עד עכשיו, ונתראה בבישול הבא. ביי!